אני, מירי ארנטל, מבקשת לשתף אתכם בפסח, ברגע שלא ישכח לעולם. הרגע המטלטל זה... הייתי שלובת זרועות עם מנחם ביציאת נשמה שלו. שילבנו יד ביד, ואני קראתי לרופא, אמרתי לו, הוא הפסיק לנשום, זה עכשיו. נכון שזה היה צפוי, וקשה להגיד חיכינו לזה, אבל ידענו שאין נסיגה ואין אפשרות לעזור לו יותר, משום שהוא קיבל את כל הכמות של הכימותרפיה ואת כל הכמות של הקרנות, ויותר אי אפשר היה לעזור לו. ובעצם הייתה לנו הכנה נפשית, אבל ידענו משך חצי שנה שאם לא היום זה מחר, ולא מחר, מחרתיים, וזה לקח חצי שנה, וידענו שזה יגיע, וכשזה הגיע זה היה הרגע הכי מטלטל, אני חושבת. ערב פסח, בא לי לפנות בוקר לך לאפות מצות, יחד עם אחת גדיה, חמישה ילדים בלי עין רעה. מנחם היה בן בכור שלנו, הוא חלה בגיל שנה, והוא היה חולה 14 וחצי שנה. כשהמחלה הייתה לסירוגין, הוא עברי וחלה, רילאפס ורמיסיה, והוא חלה לסירוגין, ואחרי הפעם הרביעית הוא עבר גם השתלת מח עצם. כשהבן השלישי שלנו תרם לו מח עצם, לכאורה היה נראה שהכל נקלט והכל תקין, אבל מהר מאוד הבנו שזה לא כך, המחלה חזרה שוב, ואז כמו שאמרתי מקודם, אי אפשר היה לעזור לו יותר. בתקופה הזאת הקמנו משפחה, ילדתי עוד חמישה ילדים בלי עין רעה, ברוך השם כולם נשואים, יש לנו נכדים מכולם, משפחה יפה. ולאורך הזמן הזה, 14 וחצי שנה, אני חושבת שזה הרבה מאוד זמן, למדנו הרבה, הכרנו הרבה, חווינו הרבה, ובתקופה כזאת, אני חושבת שזה לא כל כך קל, גם לגדל ילדים בצל של ילד חולה, וגם לעבור כל פעם את ההתחלה מחדש, למעשה הוא עברי, ועוד פעם לחזור על כל הטיפולים. כשמנחם נפטר, אנחנו החלטנו מהניסיון שלנו לתרום לאחרים. למעשה יכולנו לשבת רגל על רגל ולפתוח דף חיים חדש. אבל החלטנו שיש לנו הרבה ידע, גם חיים, החצי השני שלי, וגם אני, אנשים מאוד פתוחים וחזקים. ואולי היום אני כבר לא כל כך קצת שוחק, אבל הייתי מאוד. ואני חושבת שזה מה שהיה צריך לעשות, לתת מהמידע שלנו ומהידע שלנו ומהקשרים שיש לנו, לתת לאחרים. וזה מה שאנחנו עושים היום, 20 שעות מסביב לשעון. באמצע הלילה מנחם היה בחדר בידוד, הוא היה בחדר לבד, ואני שומעת בכי חזק, ואנחנו ניגשים אליו, והוא על הרצפה. מה קרה? הוא ירד מהמיטה, הוא ניסה ללכת לשירותים, הוא לא רצה להעיר אותנו, והוא נפל. והייתי מסיעה אותו על הידיים, לשירותים, לאמבטיה, ועכשיו הוא רצה לחסוך להעיר אותנו, והוא ניסה לבד, וארבעה חודשים הוא לא יכול ללכת. הוא נפל, ואז הוא בכה מאוד, הוא אמר לי, אני הולך למות. אז אמרתי לו, למה אתה חושב? אז אמר, כי אין לי מספיק טרומבוציטים, ועכשיו זה מה שיקרה. אז אמרתי לו, מנחם, מה פתאום, כבר היו דברים מעולם, היו לך טרומבוציטים נמוכים, ואין מצב, הכל יהיה בסדר, בוא נעלה למיטה. פתחתי את המיטה מתחתיו, נשקפתי לידו, וכל הלילה מנחם ביקש לשתות. וזה היה משהו לא צפוי, ומשהו, אני חושבת, אפילו מדהים, כי הוא לא הכניס לפה אוכל, ושתייה זה היה מנחם עוד לגימה, אולי עם קש, אולי עם כפית, אבל
הוא ממש לא רצה, ופתאום הוא מבקש לשתות. ולבקש לשתות, זה הלך כל הלילה. הוא אמר שהכל, בורא נפשות, הוא הקיא ושלשל. הוא התנקה כל הלילה, מלמעלה ומלמטה. הוא הקיא ושלשל, וזה היה נורא קשה. וזה היה כל הלילה. וכשחיים הלך עם הילדים לאפות מצות, אז מנחם אומר לי, אמא, אני רוצה לעשות אמבטיה. אמבטיה? מנחם, כל הלילה לא ישנת. בוא תישן, תאסוף כוח, אחרי זה נעשה אמבטיה. אז מנחם אמר לי, היה שקט, ואחרי רבע שעה שוב פעם, אמא, אני רוצה לעשות אמבטיה. אז אמרתי לו, מנחם, אני לא בטוחה בכלל שיש מים חמים, לא הדלקתי בוילר, השמש עוד לא חיממה, בוא תנוח, תישן, ואחרי זה גם אני עייפה, בוא נאסוף כוח. אחרי זה עבר עוד רבע שעה, והוא אומר לי, אמא, אני רוצה בבקשה לעשות אמבטיה. אז הוא חוזר על עצמו משך שעה, כל רבע שעה. הוא אומר לי, אז אולי תחממי את הקומקום, ואולי תחממי את הדוד של שבת. ואז הוא מציע לי, אם את כל כך לא רוצה שאני אעשה אמבטיה, אז אני אלך לשכנים להתרחץ. וזה היה פשוט הזוי, כן? לא הבנתי מה קורה. אמרתי לו, אתה יודע מה, אני אבדוק אם יש מים חמים באמבטיה. ולוקחת אותו על הידיים, אני פותחת את המים, והיו רק מים חמים, והיו מים חמים. ולוקחת אותו על הידיים, ושמה אותו על הסלה, שהיא צמודה לאמבטיה. והוא ערום, והוא מאבד את ההכרה. וזה היה מומנט נורא מפחיד, אני לבד, ואני לא יודעת מה לעשות. האם אני להעיר אותו, לעזוב אותו, זה היה נורא. זה היה רגע נורא קשה. ובדיוק נכנסה, הייתה לנו, כמו פיליפינית, הייתה לנו הונגריה. וישנה למטה, בחדר למטה. והיא בדיוק נכנסה הביתה, וביקשתי לה שהייתי ללך לקרוא לשכן. והשכן לא היה, ו... זה היה רגעים קשים. עד שהוא הגיע, זה היה מאוד קשה. אבל אני חושבת ש... זה באמת סיפור מאוד קשה. אני ראיתי איך הנר כובז, זה כמו נר שהולך ונכבה. הילד קם על הרגליים אחרי שיערתי אותו, עם מים קצת, וניסיתי לנער אותו, והוא קם על הרגליים, הוא נכנס לאמבטיה של מים רותחים. וזה היה פשוט הזוי. זה היה הפעם הראשונה אחרי 14 וחצי שנה שמנחם היה חולה, והוא ראה אותי לפקוט. תמיד שיחקתי אותה, ובגדול. זו פעם ראשונה שהוא ראה אותי לפקוט, ושאל אותי, אמא, למה את בוכה? אמרתי לו, כי אתה לא מרגיש טוב, אני דואגת לך. ושאלתי, זה לא חם לך? לא, הוא לא הייתה לו שום תחושה, הוא לא הרגיש. ואז נכנס מישהו הביתה, שהוא בא... השכן. והוצאנו אותו מהאמבטיה, ולא לקח הרבה זמן, סידרתי אותו, לא לקח הרבה זמן, והתחילה הקפה 2, מספר 2, אם אני רוצה לעשות אמבטיה. זה חזר על עצמו 3 פעמים. בפעם השלישית, בא לי כבר הגיע אחרי ש... הודעתי לו, ופעם לא היו פלאפונים, זה היה, פסח יהיה 24 שנה בערב פסח, פעם לא היו טלפונים, ועד שמצאתי איפה שהוא נמצא, ואמרתי לו, מנחם הולך למות. אז הוא אמר לי, למה את חושבת? זה כבר קרה הרבה פעמים שאת חושבת, זה לא יהיה. אמרתי לו, זה הולך להיות, הנר הולך להיקבות. וזהו, הגיע הביתה, ואני ראיתי שזה הולך לקרוא. הוא איבד 3 פעמים הכרה, כן? זה היה אחרי זה עוד פעמיים. ואחרי הפעם השלישית לקחנו אותו לבית חולים. ואז זה התחיל, זה היה 12 בצהריים, ובשתיים התחילה מצוקה נשימתית. וחיברו אותו לחמצן, ולחץ דם יורד, וזה השעות של... זה השעות, סיטורציה יורדת, לחץ דם יורד.
הרופא ניגש אלינו ושואל, פרופסור צ'וידלי, שליווה אותנו כל הדרך, הוא קבע את המחלה, הוא קבע את המוות, משך תקופה ארוכה שהוא ליווה אותנו, והיה חבר ומדהים, מדהים, נתון להערכה והערצה מיוחדת. הוא גם נפטר מסרטן אחרי זה, והוא היה נשיא העמותה שלנו. והוא ניגש ואמר, אני יכול להעיר אותו, אבל הוא לא יכול לשרוד הרבה זמן. אולי זה ייקח יום, אולי זה ייקח כמה שעות, אבל אני יכול להעיר אותו. ומה אתם רוצים? אז אנחנו אנשים דתיים, ואמרנו שזה לא החלטה שלנו, שאנחנו צריכים לשאול את הרב. וחיים הלך לשאול את הרב, ולא לקח הרבה זמן, ו... כמו שאמרתי מקודם, הוא הפסיק לנשום. יד ביד. ואז יכולתי לחבק אותו, ואז יכולתי להחזיק אותו חזק. מה שקודם נמנעתי משום שלא הייתה לו מערכת חיסונית. וזה אסור לנשק, וזה היה המומנט מאוד מאוד קשה, שאז מותר לך, אבל הוא כבר לא שרד. הוא נמצא איתנו כל הזמן, זיכרון מנחם, זוכרים אותו הרבה, בכל מה שאנחנו עושים, מנחם איתנו. לפני כל אירוע שלנו, זה קצת קשה, אבל לפני כל אירוע שלנו, אני נוסעת לבית גברות, ואני מספרת לו, ואני רוצה שהוא ידע. אני חושבת שאנחנו עושים דברים נפלאים, והוא נתן לנו בית ספר אחד גדול לחיים, לימד אותנו הרבה דברים, זה היה ילד עם המון מוטיבציה, עם המון רצון לחיות. הוא שרד. קשה להגיד, אבל הוא נאבק וכל כך רצה, אהב את החיים. הוא כל כך אהב את החיים. ואני חושבת שגם אנחנו כהורים, וגם האחים שלו, וגם הסביבה התומכת, מאוד מאוד עזרו לו בלשרוד. וזה מה שאנחנו נותנים היום לאחרים, לתת להם את המוטיבציה שאפשר גם אחרת, שכדאי לשנס מותניים ולהילחם. זה המסר שלנו למשפחות, שלא להרים ידיים, גם אם זה כואב וזה נראה עצוב וזה נראה מפחיד, אבל בכלל היום הרפואה מאוד התקדמה והכל שונה לחלוטין, זה לא מה שהיה פעם. מיד הסיפור שלו גילתה מעולם. הוא, הרבה דברים. בפסח אני טבעתי בוואדי קלט. ואם אני היום כאן, זה הנס, משהו מיוחד, ממש עם הנשימה האחרונה. כשהוציאו אותי ו... אני חושבת שלא כל כך יודעים את זה, רק אלה שהיו איתי. זה 30 ו... לא, זה 41 שנה אחורנית. ורגע, זה היה משהו מיוחד. יש הרבה דברים, אבל זה אחד מהדברים שקשור לפסח. זה היה בחול המועד פסח, טיילתי וזה מה שקרה.